הלכנו לישון בערך ב-4 בבוקר, 4 לפנות בוקר. מתעוררים. מתעוררים ב-6:30 לפנות בוקר לצבע אדום. אחת הפעמים הראשונות שאני שומע וחווה צבע אדום. והוא רץ ישר לדלת, בודק שהדלת תנועה, מסתכל מהחלום, מנסה לראות עירותים. אני צועקת עליו, ואומרת לו, סנטי, בוא, תחזור. כאילו לממ"ד, זה החדר שינה שלנו. וסנטי מקבל הודעה מהצוות צחי בקיבוץ. שיש חשש לחדירת מחבלים בקיבוץ. ואני בזמן הזה שולח הודעה לחבר שעבד איתי בעבודה בסינקופה, ששמו ניצן. ניצן נרצח. אני מדבר איתו, והוא מרגיע אותי. אני מדבר איתו כי הוא בעצם, אני לא הכרתי את כל הקיבוץ, ואבא שלו היה אופיר, ראש המועצה. זיכרונו לברכה. אגב, אני מוסיפה, והוא גר ממש צמוד אלינו. הוא גר יחסית קרוב. הוא גר כאילו, זה דירות צעירים, זה שקוביות, זה 3 דירות מאיתנו, הוא היה גר. אנחנו מתחילים לשמוע צעקות בערבית, מתחילים קצת לשמוע... כלי, אנחנו שומעים רכב מאוד גדול. משהו נכנס, כאילו נוסע. אני הייתי בתותחנים, הייתי מפחד אומר לי, בתותחנים. נטע, אל תדאגי, זה טנק. אני אומר, זה נגמש. נגמש, כלי, אני שומע זחל, וזה לא היה. ואני שולח עוד פעם הודעה לניצן. אני לא זוכר בדיוק את השעה, אולי 10 ומשהו בבוקר, משהו כזה. 10, כן, אזור השעה 10 לדעתי. אני שולח לו הודעה, אני אומר לו, מה איתך, איך אתה? והוא אומר לי, אבא שלי וסבתא שלי הרגע נרצחו. אני שואל אותו עוד פעם, כאילו, אתה רציני? כאילו, לא ידעתי איך להגיב לזה, הייתי מופתע מאוד. ושם אנחנו מבינים שהם כבר מתחילים להיכנס, אנחנו מתחילים לשמוע טיפה יותר, ירי יותר רציני, אנחנו מתחילים כבר לשמוע ערבית ברורה. ריח של שרוף, מתחילים להריח ריח של שרוף, זה משמע שמשהו נשרף בחוץ, ונופל החשמל. ואז הם נכנסים אלינו לדירה. שוברים את החלון, שוברים את הדלת ונכנסים. בול, כמו שהוא אמר. בהתחלה אני שומע בן אדם אחד, אני שומע אותו צוחק, ואני שומע אותו פותח מגירות. ואחרי כמה רגעים אני שומע צרור של איזה 7 כדורים. אני מסתכלת, ואני רואה דאון, כל המצעים, ואני כאילו... נופל האסימון, אני אומרת כאילו, אוקיי, ירו בי. מה קורה? אז אני הוציאה את הפלאפון, שאין לו קליטה. ואני כותבת לאבא שלי, אבא, ירו בי, הצילו. ואני רואה אותם כאילו ממש בדירה. והם ממשיכים לדבר ביניהם בערבית ולצחוק. והוא אומר לי, תפתחי את החלון. ואני מזיזה את הברזל הזה. לא חשבנו על זה שיכולים גם לחכות בחלון או משהו כזה, אבל זה חלון שהוא יחסית גבוה. את האפשרות היחידה. הוא היה 3 מטר גובה, משהו כזה, 2.5. והיה עץ מאחוריו דקיק יחסית, שהסתיר את החלון. ואני פותחת, אני רואה אותם בערך בין 10 ל-15 מחבלים, בהפסקה, הפסקת סיגריה, נשענים על האוטו, מעשנים, הם לא רואים אותי. ואני מפחדת לקפוץ בעצם. ואז אני שומע משהו נזרק לדלת, אני בראש שלי איזה רימון, עזבתי מיד את הדלת, והייתי יחף בלי הטלפון שלי היה זרוק על המיטה, רצתי אליה, וכמו שהייתי, חיבקתי אותה וקפצתי איתה החוצה. והם פשוט ירו, לא הפסיקו לראות, כי כל מה שהיה הם פשוט ירו, ופוגעים בי עוד 6 כדורים. אני עובר אותה בכמה מטרים, ואני מסתכל לאחור, ואני רואה שהיא נפלה, היא ברצפה. ואני רץ עליה בחזרה, ואני מרים אותה, ובשלב שאני מרים אותה אני חוטף כדור בגב, ואני צועק על נטע, כאילו, נטע, אם אנחנו לא רצים, אנחנו מתים. אנחנו לא רצים, אנחנו מתים, ואנחנו מתחילים לרוץ. וכל הרגל שלה מחוררת, חור עמוק ברגל שמאל, יש לה כדור פה שנמצא ביד ימין, שהוא חצי בפנים, חצי בחוץ. זה היה לרוץ או לחיות. לרוץ או למות. נגד כל הסיכויים היא רצה, והיא לא צעקה ולא בכתה ולא כלום, פשוט רצה. איתי, כאילו, שמה עליי את היד ורצה איתי בעמוק. פשוט לא הייתה ברירה. אנחנו מגיעים לעוד כזה, אזור כזה גם של שכונה כזאת של גם צעירים, דירות כאלה צעירות, אבל טיפה פנימה מהקיבוץ. אז היה שם איזשהו מסדרון, אנחנו נכנסים פנימה, ומצד ימין היה איזה מקום כזה להעמד, אני מעמיד אותה שם. 3 שעות הקשות בחיי. בעצם לא הרשיתי שיכאב לי. 3 שעות. ואני מאבדת הכרה וכמה. הוא מאבדת והוא לוחץ לי כזה בכתף. ואחרי 3 שעות אנחנו שומעים 2 דמויות נכנסות למסדרון שסנטי הסביר. בהתחלה הן לא מדברות, הן רק מתנשפות. אז אני אומרת, רק שלא יחטפו אותי, רק שלא יחטפו אותי, אני מעדיפה למות ושלא יחטפו אותי. ואז הם מתחילים לדבר ביניהם עברית.
חברה שלי גוססת, אתם חייבים לחלץ אותנו, אתם חייבים לחלץ אותנו, ואומרים לי, אתם תשארו פה, אין לנו דרך לחלץ אתכם, הגענו ברגל, אין לנו כלי רכב, שום דבר לחלץ אתכם, תשארו פה, כל המקום פה עם מחבלים בכל מקום. ואני צועקת להם, לא, אל תלכו, בבקשה, כאילו, אל תשאירו אותנו, תנו לנו זה. ואני אומרת להם, טוב, תתקשרו לאבא שלי. אני זוכרת את המספר בעל פה, ואנחנו מתקשרים אליו, סנטי מדבר איתו. אני לא זוכר בדיוק אם אני דיברתי איתו, אחד החיילים שם. אני זוכרת שהוא אמר, סליחה, אבל שהוא אמר, שמעון זה סנטי, חבר של נטע, ואז סנטי נעצר. כאילו, אני לא זוכרת שהוא כאילו אמר, שהוא אמר שהוא חבר שלי ושאנחנו בחיים, ושהכל בסדר. תוך רבע שעה הוא הגיע עם עוד 3 שוטרים שהתנדבו למשימה הזאת, לחלץ אותנו. זה ילווה אותנו כל החיים. אני יודעת. זה הכל, זה הלילות הקשים, זה הכל. זה מלווה אותנו המון. חוסר ודאות, יש לי חברים שאיבדתי, חברים שעוד חטופים. אנחנו עוד מחכים. מלחמה שעוד לא נגמרת.